באיצטדיון השחייה בבת גלים נתקיימה ההתחרות בשחייה ובכדור מים בנבחרת יוון ובנבחרת ארץ ישראל בנוכחות 4,000 איש. קבוצת יוון מופיעה באיצטדיון כשהיא נושאת ברמה את הדגל העברי, וכן מופיעה גם קבוצת ארץ ישראל עם הדגל היווני. לאחר נגינת ההמנון האנגלי, היווני והעברי, מתחילות ההתחרויות. התחרות של שחייה חופשית במרחק 400 מטרים. הראשון זוכה מספר 4, פרובטופולוס יוון, בחמש דקות ו33 שניות, והשני מספר 6, וגו ארץ ישראל. המשחק בכדור המים נגמר בניצחון נבחרת ארץ ישראל על נבחרת יוון בחמישה שערים נגד שניים. ההתחרות נגמרת ב-45 נגד 41 לטובת נבחרת יוון. ספינת הלימודים של קרן תל חי, פרה א', הנכנסת לתוך נמל חיפה, היא אחת אוניות המפרץ הגדולות ביותר בים התיכון, בה עובדים 45 מלאכים וקצינים יהודים שקיבלו את הכשרתם בבית הספר הימי בציוויטרקיה, איטליה, רב החבל וצרפתי, וסגנו הוא מר ירמיהו הלפרין, בנו של מר מיכאל הלפרין ז"ל. קציני שרה א' ומלאכיה מבקרים בבית הקברות הישן ליד קברות האחים, ובעמידת דום הם מתייחדים עם זכרם של קדושי העם והארץ. הקצינים והמלאכים של אוניית הלימודים שרה א' מבקרים בעירייה, וראש העירייה מר רוקח מברך אותם בשם העיר. עם עולי גרמניה הצעירים הנוסעים ארצה באונייה גליל של האדריאטיקה אינם מאבדים את זמנם לבטלה. תוך שיחות וויכוחים בהנהלת אחד המדריכים הם ממשיכים בהכשרה עצמית לקראת עתידם בארץ האבות. עליית הנוער מגרמניה לארץ ישראל והסתגלותו לתנאי העבודה בארץ הוכיחה מה רב הכוח והמרץ הצפון בנוער העברי מגרמניה, ומה גדול ערכו במפעל הבניין.